שלום, שלום לכם, מרחבה. אלוף משנה במילואים רמי מתן הוא גיבור ישראל שהשתתף כמפקד פלוגה בקרבות במלחמת יום כיפור, כולל הקרב בחווה הסינית בחיל השריון. בשנים האחרונות רמי משתתף בהפגנות ובמחאות בבלפור, וכעת ברחוב עזה בירושלים ועל הקשרים ברחבי המדינה. אני מצטרף אליי לשיחה על המדינה ועל המחאה. שלום, שלום לך. שלום וברכה. אתה יודע, אני מתלבטת איך להתחיל איתך. כי אדם רב פעלים כמוך, ואדם שנתן מעצמו למדינה, ואדם שתרם, חוטף לא מעט גידופים, ולא רק שחוטף לא מעט גידופים, גם אפילו על פי אמות מידה של אנשים כאלו ואחרים, אולי צריך לשלוח אותו לכלא, או לעצור אותו, או... מה שנקרא, את מרימה לי להנחתה. אנחנו במצב מאוד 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 קשה במדינה שלנו היום, וכמו שהצגת את מלחמת יום הכיפורים לפני, בפתיח שלך, אז נלחמנו נגד אויב חיצוני ויכולנו לו. היום אנחנו נלחמים נגד אויב פנימי. אני לא אומר יריב, אני אומר אויב. אם לפני חודשיים אמרו לי אויב, זה לא בדיוק מתאים, היום זה מתאים. ולחטוף גידופים מבן גביר או מאנשים אחרים, זה לא מעניין. אבל שחוטפים את המילה שמאלנים בוגדים מראש ממשלת ישראל, שאז באופוזיציה וגם בקואליציה או בראש ממשלה, לחטוף ממנו, זה כבר חציית קו אדום. אנחנו לא שמאלנים בוגדים. אנחנו משרתי המדינה, אנחנו משרתים במילואים, בסדיר, בקבע, משלמים מיסים, עובדים, בניגוד להרבה קהלים אחרים. הגידופים הם לא... הם בעייתיים, אבל הם לא מרפים את ידינו. הם מראים מהו הצד השני, למה הצד השני מסוגל. אני גם קיבלתי אגרוף בפרצוף באחת ההפגנות. מרמי בן יהודה. מרמי בן יהודה, ידידנו. וזה לא מרפא את ידינו, זה רק מחזק אותנו. אתה יודע, כשאתה חוטף את ה... אנחנו רואים את האירוע בווידאו שראינו עכשיו, כשאתה ניצב מול בן אדם, אני לא יודעת אם לקרוא לו מוסת, אם לקרוא לו שטוף שנאה, שונא, מה אתה רואה בעיניים של רמי בן יהודה? כי אני מאמינה... אתה יודע, רמי, שבכל אדם, כאילו, אתה לא נולד רע, אתה איכשהו, מישהו מצליח להשפיע עליך, אתה עושה מעשים, אבל משהו מכוון אותך למקום הזה. כאילו, אתה רואה איזשהו אנושיות, איזשהו טוב, איזשהו מקום להידברות, או שזה שנאה נטו? יש הבדל בין אנושיות ומקום טוב לבין מקום להידברות. הידברות תמיד יש, לא עם רמי בן יהודה, אבל עם הצד השני. והציעו הידברויות והציעו דברים, והם דחו את זה על הסף. אני לא נגד הידברות, אני תכף אדבר מה אנחנו עושים כדי להידבר, אבל רמי בן יהודה הוא גם מוסת, הוא גם מקבל משכורת, הוא גם פעיל ליכוד, שבשבילו לתת מכה או להרביץ או לצעוק או להגיד שמאלנים בוגדים או תחזרו לגרמניה או חבל שהנאצים לא הרגו אתכם, הכל מרגליות מפיו, זה מקצוע. זה מקצוע אצלו. יכול להיות שבשיחה ארבע עיניים, בשיחה איתו, הוא יהיה יותר אולי סימפטי ונחמד, אבל ניסיתי כמה פעמים, בבלפור אז, בנגלה הקודמת, ואחרי 3-4 דקות זה ירד לפסים של אי-הבנה וחוסר יכולת. הוא פרובוקטור בשכר, הוא פרובוקטור מטעם איש אחד שנקרא הנאשם נתניהו, אני לא קורא לו ביבי, אני קורא לו הנאשם נתניהו, שהוא אביא אבות התומה, הוא עושה את הכל, כדי שהוא ינצל מהמשפט, נגיע לזה בטח בהמשך, אבל רמי בן יהודה זה כלי שרת בידיים שלו, ועוד כמה תכשיטים אחרים בליכוד שעושים את העבודה במקומות אחרים. כשאתה בעצם מסתכל על המצב שבו היום אנשים מציעים, אולי כדאי פשוט לתת לו ללכת לדרכו, לנתניהו. אולי פשוט כדאי להגיד, אוקיי, בואו נבטל את המשפט הזה, אפילו לא עסקת טיעון, בואו נסגור את הסיפור, המדינה אולי חשובה יותר מהכל. כדאי שאנחנו פשוט לא נגיע למקומות שאנחנו מגיעים, כדאי שאנחנו לא נגיע למקומות שאנחנו עלולים להגיע אליהם, כנראה בעוד כמה ימים ספורים, או שבועות או חודשים.
אולי פשוט כדי להגיד לו, תודה רבה, בוא נסגור את הבסטה הזאת שקוראים לה תיקי נתניהו, בשביל המדינה. זה דילמה קשה מאוד. הצגת פה דילמה קשה מאוד. מצד אחד יש שוויון בפני החוק. אם אדון רבינוביץ' או אדון בוזגלו היה נאשם בשלושה כתבי אישום, לא היו מוותרים לו בקלות. נכון. כיוון שהוא ראש ממשלה... לא לי ולא לך. כן, בדיוק. מצד שני, את אומרת, הנזק שהאיש הזה עושה למדינה היום, אולי שווה לעצום עין אחת ולהגיד, אוקיי, לך מפה וכו'. זאת דילמה שאין לי תשובה חד משמעית עליה. יש דעות לכאן ודעות לכאן. מהבחינה של, טוב, הנזקים גדולים ויאללה, לך הביתה, אם הוא יסכים, כמובן, יכול להיות שהוא לא יסכים. ודבר שני, מה טיבה של עסקת טיעון, אם תהיה עסקת טיעון. יש, גם בתוך המשפחה שלי, אנחנו שישה אחים שמתווכחים פוליטית כל הזמן, אחד אומר, בשום אופן לא, משפט עד הסוף, עד הדקה ה-90 שישב בצוהר. והשני אומר, תשמע, הנזק שעלול להיגרם כתוצאה מזה הוא נזק גדול מאוד. אני באמת לא יודע להגיד היום, בנקודת הזמן הזאת, ככל שעובר יותר הזמן, אני מבין שהנזק שהוא גורם למדינה הוא יותר גדול מהנזק שיגרם אם יבוטל משפטו. אבל אני אומר את זה בזהירות, משנה זהירות, כי אני לא ב-100% בטוח. נראה בימים הקרובים מה יקרה מחר, מחתיים, ועדת חוקה, חוק ומשפט, כן יעבירו חוק כזה, כן לא יעבירו חוק אחר. אגב, היום הגשנו בגץ על העניין הזה, ואני בדילמה, אין לי תשובה חד משמעית. יש לי תשובה, אבל חד משמעית, שצריך לעצור את החקיקה האיומה הזאת, האנטי-דמוקרטית, הדיקטטורית, כמה שיותר מהר, בכל מהלך שהוא לא אלים, כל מהלך שהוא שיעצור את החקיקה הזאת, ויש הרבה מאוד מהלכים שאפשר לעשות את זה בלי להגיע למה ששני ידידיי, זאב רז וחודק אמרו על נשק. לא, זה לא בתחום שלנו, לא קיים ולא יהיה. ועדיין אתה לא חושש ממלחמת אחים? זו שאלה קשה. אני חושש, אבל אני חושב שהיא לא תהיה. אני חושש מטבע הדברים במצב הנפיץ היום, אבל אני חושב שהיא לא תהיה, כי בסוף יקרה משהו. לטעמי יקרה משהו, שהממשלה תיפול, או שבן נתניהו ילך הביתה, הוא יבין שאי אפשר יותר להמשיך ככה, שאי אפשר יותר להרוס את הכלכלה, להרוס את הדמוקרטיה, להרוס את המדינה, לגרום לשסע חברתי בלתי הפיך, או כמעט בלתי הפיך, ויבין שהוא צריך את הביתה, אולי דרך עסקת טיעון כזאת או אחרת. אבל אני לא רואה שמישהו מאיתנו, ודאי מישהו מאיתנו מרים נשק על אחיו או אחותו במלחמת אזרחים. אני לא רואה את זה. לאן אתה חושב שבעצם, אתה יודע, אם אני... בדרך כלל תמיד שואלים אנשים שעשו דבר אחד או שניים במדינה, ונלחמו מלחמה אחת או שתיים במדינה, יש את המשפט עכשיו הכי קשה שאני זוכר. האם באמת עכשיו זה הכי קשה? שאתה זוכר, או שידענו ימים קשים יותר וזבוכים יותר? כן ולא. כלומר, נכון שמלחמת יום הכיפורים או ששת הימים ומלחמות אחרות שאנשים השתתפו בהן, הן היו קשות, ואנשים נהרגו, והיה דם, והיה איום ונורא, והמדינה הזדעזעה וכו'. וזה במכה אחת, זה פרץ ביום אחד, זה נגמר אחרי שבועיים, שלושה, ארבעה, תלוי איזה מלחמה, והנזקים אחרי זה נשארו לעד. פה זה לא במכה אחת, פה זה הליך אחד אחרי השני. זה התחיל בחוק הלאום, שהדירו אוכלוסייה שלמה משוויון זכויות. זה לאט לאט יידרדר וידרדר, אבל עכשיו שהם קיבלו את השלטון, הם כמו שיקורי כוח, הם כמו אנשים שלא מסוגלים בכלל לחשוב משהו אחרת. נניח שזה רפורמה, נניח, זה לא רפורמה. גם רפורמה משפטית עושים בדיון ובהסכמות ובוועדות, לוקח חצי שנה, שנה. פה הוא לא מוכן לשמוע. הוא לא מוכן להקשיב, ולעשות טיק טק עוד יום הצבעה, עוד הצבעה ועוד הצבעה, ואם מחר ביום רביעי תעבור הצבעה, זה כמעט סוף הדמוקרטיה. צריך להבין את זה. זה כמעט סוף הדמוקרטיה. מה יותר קשה? שניהם קשים, קשים מאוד מאוד מאוד. קשה להשוות מה יותר קשה, שניהם קשים מאוד. נלחמים על הבית בשני המקרים, גם אז וגם היום. תודה, אני מנסה לחשוב על מה תהיה המחשבה שלך ביום שאחרי, אבל שאחרי הרפורמה אולי תעבור והם ישעטו קדימה? מה תהיה המחשבה הראשונה שאליה תקום בבוקר? אני לא רוצה להאמין שהרפורמה תעבור. אני רוצה להאמין שהיא לא תעבור. ולמה? הצלחנו במחאה לעצור את חוק סגירת התאגיד.
זה עבר ככה מצד. הצלחנו לעצור את חוק דרי עם הכותל, עם הלבוש בכותל. הצלחנו, זה אומר, המחאה וכל מה שהלחץ הזה. הצלחנו לעצור... יכול להיות שזה הצלחנו, או שזה יכול להיות, אתה יודע, אני מהמקשים יותר, זאת אומרת, יכול להיות שזה הרדמה לקראת חקיקת בזק, ואז יהיה אפשר להעביר את חוק הכותל, ואת חוק התאגיד, ואת כל מה שהם רוצים, ברגע שמעבירים את הרפורמה. זאת גישה שחלק מהאנשים נוקטים בה, שאומרים, זה רק את שם הרדמה, הדברים האלה, אבל אנחנו לא ניתן. אנחנו לא ניתן לזה לעבור. ואם זה יעבור, יהיה פה כאוס, יהיה פה מרי אזרחי, יהיה פה השבתת המשק, תהיה פה בריחת הון מהמדינה, יהיו פה דברים איומים שהתועלת שלהם כביכול בחקיקה הזה היא לא, היא קטנה לעומת הנזק שיגרם. אבל אני רוצה להגיד פה נקודה מאוד חשובה, שכל המהלך הזה נועד כדי להציל אותו מהמשפט. להציל אותו מהכלא. ברור שאם הוא יורשע בבית המשפט, ברור לי, אני לא משפטן, אבל ברור שהוא יישב בבית סוהר. כמו שאחרים ישבו. ואני זוכר שהפגנו בבלפור בזמנו, בנגלה הקודמת, היינו עומדים עם סרבלים כתומים מול הבית שלו, שהוא יבין מה מחכה לו. זה בשבילו סוף החיים, הכלא הזה. הוא עשה הכל. אשתו אמרה שתשרף המדינה, מה אכפת להם? מה אכפת להם? לא אכפת לו כלום. עכשיו מסבירים לו, גם בלינקן שהיה פה, הסביר לו בצורה חד משמעית. גם הוא נסע למקרון לקבל חיזוק, קיבל סתירה. סתירה מצלצלת. ועכשיו ביידן אמר כמה משפטים שמבהירים לו, תחדול עם זה, מספיק. והוא שועט קדימה כי הוא מפחד מהכלא. אני לא נותן לזה לקרות. וגם אם זה יקרה, יעבור בחקיקה, יהיה פה כאוס מוחלט, והוא יהיה חייב לבטל את זה. זה לא יעבור. יכול להיות ש... אתה יודע, אמרת, הזכרת משהו על חוק הלאום. יכול להיות שההתעוררות הייתה מאוחרת מדי? כן, ואני אגיד, אני אדמה את זה למים שמטפטפים בסלע. כל פעם הם לוקחים עוד עשירית המילימטר, ובסוף הסלע נבקע. חוק הלאום זה תחילת הטיפות של המים, ועכשיו כמעט או כמעט הסלע כבר נבקע לגמרי. נבקע לגמרי, ואני זוכר שהיינו... נורא מוזר. כשהפגענו בבלפור, הפגענו נגד ראש הממשלה עם שלושה כתבי אישום. שוחד, מרמה והפרת אמונים. היום זה נראה בשוליים. היום הוצאנו, מה זה השוחד? היום הדברים הרבה יותר גדולים, הרבה יותר משמעותיים שעומדים לפנינו. והסלע כמעט נפגע. עכשיו אני יכול להגיד לשמחתי שיש גם בגוש עציון וגם באפרת וגם בשומרון הפגנות כנגד הפיכה המשטרית, הפיכה השלטונית, הפיכת המשפט. יש היום, אני יודע זה כי יש אנשים שאני עוזר להם ובקשר איתם. גם הם מבינים, גם מצביעי סמוטריץ' וחלקם, מצביעי בן גביר ומצביעי ליכוד, מבינים שזה קטסטרופה. זה קטסטרופה הדבר הזה, והם מתעוררים. וכשהבייס שלו התערער והבייס של בן גביר וסמוטריץ' התעוררו, ורוטמן, הגאון התורן החדש שלנו, אז זה אולי... הם הבינו שהם טועים. אלוף במילואים. אלוף משנה. אלוף משנה במילואים, רמי מתן. תודה רבה לך. תודה רבה לך. על השיחה הזאת, תודה רבה לצופים ולשותפים של דמוקרטי-טי-וי, הערוץ הזה אפשרי, רק בזכותכם ובזכותכם. אנחנו כאן ממשיכים לשמור על הדמוקרטיה ועל שלטון החוק, ממשיכים את המאבק בשחיתות ודואגים לשמוע מגוון של דעות. תודה על הכל בינתיים. סלמת.